בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים ואנחנו ממשיכים עם הרב יהודה בן ישי, הרב קהילת אמונה שלמה, בשיתוף ללמוד, ממשיכים בלימוד של הספר מהר"ל מפראג, נצח ישראל. שבוע טוב לכולם. שבוע טוב, שבוע טוב. אנחנו בפרק שלישי בנצח ישראל. בפרק הזה המהר"ל הולך להסביר דבר מאוד מאוד עמוק, ולמדנו את תחילת הפרק. זה היה לפני חג השבועות, אז נזכיר. הפרק התחיל בגמרא שהמהר"ל הביא על הסיפור של רב אשי עם המלך מנשה, שבהתחלה רב אשי, שחיבר את התלמוד כולו, זלזל כאילו במלך מנשה, על זה שבעצם איך יכול להיות שאנשים כמותם בזמן בית ראשון היו עובדי עבודה זרה. איך ייתכן המצב הזה שעבדו עבודה זרה? והמלך מנשה נתגלה לרב אשי בחלום, מאות שנים אחרי שהמלך מנשה היה מלך על יהודה, וגילה לו שזה לא היה מחוסר חוכמה, זה היה מיצר הרע מאוד גדול. והסברנו את זה בפעם הקודמת. היום המהר"ל רוצה להסביר לנו מה חשב רב אשי על הטעות של עבודה זרה שהייתה והביאה את האנשים כמו המלך מנשה לעבוד עבודה זרה. אנחנו זוכרים שהמלך מנשה הוכיח את חוכמתו על ידי שהוא שאל את רב אשי שאלה, מאיפה לוקחים את פרוסת המוציא, ורב אשי לא ידע וביקש מהמלך מנשה שילמד אותו, והמלך מנשה גילה לו שלוקחים את פרוסת המוציא מהמקום הכי אפוי בלחם, בחלה, כלומר המקום שהקדים בעצם להתבשל. איך בדבר הזה המלך מנשה הוכיח את עומק חוכמתו לרב אשי? זה בדיוק מה שאנחנו רוצים להבין היום. אומר לנו המהר"ל, ויש לדקדק, אני בהמשך דברי המהר"ל בפרק ג', מאחר דחכימת כולי, מכיוון שהייתם כל כך חכמים, וכי חוכמה גדולה יש בזה? שאמר לו מהיכן שרו המוציא. אומר המהר"ל, אני לא מבין, מה באמת גילה המלך מנשה לרב אשי, שכשרב אשי שמע את התשובה, הוא התפעל מאוד מהחוכמה שהייתה במלך מנשה, כמובן, בכל הדורות האלה, הם בעצם דורות התנ"ך. מה החוכמה שיש בזה? ונראה. כי מפני שהיה רב אשי סובר שהיו הראשונים טועים אחר עבודה זרה, מחמת שהיו אומרים כי ההתחלה אי אפשר שתהיה אחת, שאם היה ההתחלה אחת, איך בא מזה ריבוי בעולם. אומר לנו המהר"ל, בעצם פה היה הסיפור, פה היה הבירור. יש שאלה מאוד מאוד גדולה שמתעוררת בחוכמה, והוא בעצמו מביא אחר כך שיש חוקרים על פי השכל, פילוסופים, הוגי דעות, שעסקו בדיוק בשאלה הזאת. הקדוש ברוך הוא אחד. איך יכול להיות שבעולם יופיעו דברים
רבים ומנוגדים, כשהם נובעים ממקור אחד. ורב אשי חשב שבדורות של המלך מנשה, דורות שבאמת עסקו בעבודה זרה, כמו שאנחנו ראינו, הם לא ידעו לתת תשובה, תשובה טובה, נכונה, אמיתית, לשאלה הגדולה הזאת. השאלה הזאת ממשיכה עד היום להעסיק אנשים. איך יכול להיות שבעולם שהקדוש ברוך הוא ברא, יהיה גם טוב וגם רע? זאת שאלה מאוד גדולה, שמעסיקה את כולנו. איך יכול להיות שבעולם שקדוש ברוך הוא ברא, יש אור ויש חושך, יש טוב ויש רע, נראים כדברים הפוכים. ולכן רבים רבים הגיעו למסקנה שאנחנו נמצאים בעולם דואלי. מה זה עולם דואלי? עולם דואלי זה עולם שהוא מונהג על ידי כוחות סותרים, כוחות נאבקים, שנפרדים הכוחות האלה אחד מן השני, שסותרים את אחד את השני. זה הנושא. ואמר רב אשי, אני מבין, ככה הוא חשב, אני מבין שזה מה שקרה לכם. ככה הוא חשב על תקופת הדורות האלה של התנ"ך, תקופות של תקופת המלכים בעצם, זה נקרא תקופת התנ"ך, תקופת המלכים, אחרי כמובן דוד ושלמה, באה תקופת המלכים. יש ספר בתנ"ך שנקרא ספר המלכים, ועסקו בעבודה זרה. אז הוא אומר, אני מבין שאתם לא ידעתם לפתור את הבעיה הזאת, ולכן מה החלטתם? שיש שני כוחות לפחות בעולם, כוחות, כוח אחד של טוב, כוח אחד של רע, ולכן אין ברירה, צריך לתת לכל כוח וכוח את המגיע לו. לא יכול להיות שהעולם שבו אנחנו נמצאים הוא עולם שיש לו רק מנהיג אחד. אם היה לו רק מנהיג אחד, למה פתאום בעולם אנחנו נמצא דברים הפוכים? זאת הייתה השאלה שלא ידעו לפתור, ככה רב אשי חשב לומר. והוא חשד שבאמת בדורות האלה, דורות המלכים, לא ידעו פתרון לבעיה הזאת, לא ידעו פתרון לשאלה העמוקה הזאת. כי ראו באמת טוב ורע, ראו אור וראו חושך. שאלה מאוד מאוד גדולה ומאוד מעסיקה את האנושות. כמובן, ברוך שהתורה היא מלמדת אותנו שבאמת מבורא אחד יצא דבר אחד. איך בכל זאת, למרות שיש בורא אחד לעולם וממנו בוודאי יצא דבר אחד, עולם אחד, איך יכול להיות שבתוך העולם יש מגוון כל כך גדול של ערכים ותופעות וכוחות? זאת שאלה שעוד מעט אנחנו נדבר עליה. אבל ככה הרב אשי חשב, שהם לא ידעו להתמודד עם השאלה הזאת. ולכן הוא קצת זלזל בהם. הוא אומר, אנחנו היום, בדורות שלנו, דור התורה, דורות התורה שבעל פה. אנחנו, כשאנחנו מדברים על התלמוד, אנחנו מדברים על התורה שבעל פה. התורה שבעל פה היא כוללת חוכמה לא רק לגבי מצוות והלכות, היא כוללת בוודאי ובוודאי חוכמה לגבי אמונות ודעות.
חכמי ישראל, גדולי ישראל במשך הדורות, הם לא עסקו רק במצוות והלכות, הם עסקו גם במצוות האמונה, הם עסקו גם בדעות ואמונות, אמונות ודעות. אנחנו מכירים שיש ספר כזה, שנקרא ספר אמונות ודעות, נכון? שכתב הרב סעדיה הגאון, שהוא בתקופת הגאונים, ואחר כך במשך הדורות, אנחנו רואים גדולי עולם, גדולי ישראל, שעסקו בענייני אמונות ודעות. רבי יהודה הלוי בכוזרי, הרמב״ם במורה נבוכים, רבי יוסף אלבו בספר העיקרים. אנחנו רואים שחכמי ישראל עסקו בבירור הזה, בבירור דעות ואמונות. אז הוא אומר, לנו יש היום כלים איך לטפל בבעיות האלה, החמורות האלה. אנחנו, יש לנו את הכלים, יש לנו את החוכמה, יש לנו את המסורת. הוא חשב שבאותם הדורות, דורות של המלכים, תקופת התנך, אז מצד אחד היה כוח אמוני מאוד מאוד גדול בעולם, ומצד שני התמודדו והגיעו למצב שבו לא ידעו איך באמת לפתור את הבעיה הזאת של העולם הדואלי, הכפול הזה, שכולל גם וגם. התורה כולה מכוונת אותנו להבין שהשם אחד ושמו אחד, שמו זה רצונו. זה אותה גמטריה, הגמטריה של המוש, של המילה שמו זה רצונו, ורצונו גם במעשיו. זאת אומרת, השם אחד ושמו אחד. זה ברור שזאת האמונה הפשוטה, שהיא באה מכוח של תורה, שבאמת אנחנו לא נבהלים מזה שהמקור האלוקי הוא יכול להיות מקור לעולם כל כך עשיר, כל כך מגוון, כל כך כולל, והכל, הכל, הכל בא ממקור אחד, מקור הטוב. בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, נכון? אחר כך, כמובן, יש אחרי בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, יש הארץ שהייתה תוהו ובוהו, וחושך, ותהום, יום, לילה, וכו' וכו'. זה אחר כך. אבל ברור שבמקור אנחנו יודעים בוודאות שבאמת העולם כולו בא ממקור אחד. שהמהר"ל הולך לקרוא למקור האחד הזה, כמובן, הדבר הראשון שנברא מן המקור האחד, הוא קורא לזה ראשית. זה השם שמתאים לדבר האחד שנברא על ידי בורא אחד. מבורא אחד נברא הדבר אחד הנקרא בשם ראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה זה בראשית? בעזרת הראשית. הראשית היא הנקודה הראשונה שהופיעה כבריאה מן הבורא, ומזה כל העולם התפתח. אבל בראשית הזאת, הכל היה כלול, הכל היה כבר בפנים. משהו מאוד תמציתי, משהו מאוד אלוקי, מאוד שלם, נקודת הראשית הזאת, הכוללת כבר את הכל. אז רבשי חשב ש... באמת הם לא ידעו לפתור את החידה הזאת. איך יכול להיות שמבורא אחד בא ריבוי? ככה אומר לנו המהר"ל שרב אשי חשב על הדורות האלה, בא המלך מנשה וגילה לו שהם ידעו. הם ידעו. איך הוא הוכיח לו את הדבר הזה שהם ידעו? הוא שאל אותו, מאיפה לוקרים את פרוסת המוציא. כלומר, מהו המקום הכי משובח
שממנו ראוי לקחת מה שעליו נגיד ברכה. כשאנחנו לוקחים את פרוסת המוציא מן המקום הכי אפוי בלחם, אנחנו מתכוונים להגיד שהמקום הזה בלחם הכי אפוי, הכי בשל, הוא הכי מגלה את הדבר שעליו ראוי להגיד שבח לשם. פה התכונה האלוקית היא הכי ניכרת. אנחנו עכשיו עברנו חג, בדיוק עכשיו, נכון? לפני יומיים. חג השבועות. חג השבועות נקרא חג הביכורים. בתורה לא כתוב שחג השבועות הוא חג מתן תורה. זה מסורת של תורה שבעל פה. בתורה שבכתב כתוב שחג השבועות הוא חג הביכורים. מה הסיפור של הביכורים? מה העניין המיוחד של הביכורים? ביכורים זה הפרי הראשון. יורד אדם לתוך שדהו ורואה אשכול שביקר, תאנה שביקרה, הפרי הראשון. הפרי הראשון הזה שיוצא על העץ, עץ הפרי, אדם צריך לסמן אותו. צריך מיד לשים עליו סימן על הפרי הזה. מה מיוחד בו? העניין הזה של הפרי הראשון שיוצא, בתורה יש לו חשיבות ערך גדול. באדם הבכור, בבהמה הבכור, יש בו קדושה. בזמן בית המקדש, הבכור שנולד מן הבהמה, היה צריך להביא אותו לבית המקדש, אם הוא היה תמים ובלי מום. אנחנו רואים באדם, אנחנו רואים בבהמה, אנחנו רואים את זה בפירות, הביכורים. מחג השבועות, כל אדם שיש לו שדה, בתקופת התנ"ך, כמובן רוב רובם של בני האדם, היו בעלי קרקע. על הקרקע הזאת, מה היו עושים? מגדלים עצי פרי. מה היו חייבים לעשות? מחג השבועות, זה מתחיל מחג השבועות, עד חג החג סוכות, ויש אומרים עד חנוכה, מביאים את הפירות האלה ומוסרים אותם מתנה לכהן כתרומה. מה מיוחד בפרי הזה, הביכורים, הפרי הראשון? כאן מתגלה הכוח האלוקי שפועל לחדש את הבריאה. אנחנו בבכור רואים חידוש, דבר שלא היה ועכשיו מופיע. פעם ראשונה אישה ילדה בן. הנה פרי בטנה. זה הפרי הראשון, יש בו קדושה, צריך לפדות את הבכור על ידי פדיון הבן. פה התגלה כוח של מי שיש לו חיים, לתת חיים. זה הכוח המיוחד שיש לאישה. היא מסוגלת לתת חיים, וכשהדבר, הפרי הזה מופיע, יש בו קדושה בבכור. כלומר, הבכוריות היא מגלה כוח. יש כוח בעולם שפועל להופיע דבר חדש. להופיע דבר ראשון. ראשיתי. ולכן באמת לגבי ביכורים כתוב מראשית פרי האדמה. זאת אומרת, אתה נפגש, כשאתה פוגש את הפירות האלה, את הביכורים האלה, מה אתה פוגש? אתה פוגש ראשיתיות.
אתה פוגש דבר חדש. זה מזכיר לנו כמובן את בריאת העולם. בראשית. יש מצב שהקדוש ברוך הוא מלא כל הארץ כבודו, מלא כל העולם כבודו. בכלל, אין עולם. פתאום, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הפגישה הזאת שלנו עם הבריאה, היא מפגישה אותנו של מפגישה אותנו עם הכוח של הבורא, כמי שיש לו כוח לברוא, ליצור, לעשות, לחדש. יש פה כוח יצירה אדיר מאוד. וכשאתה פוגש את הנקודה הראשונה הזאת, היא נקראת נקודת הראשית, כי זה תמיד בדבר ראש, זה מתחיל בדבר אחד ומיוחד. אין לאישה פעמיים בכור. יש לאישה רק פעם אחת בכור בחייה. זה הראשון, זה מיוחד. פתאום נתגלה שלאישה הזאת יש כוח ללדת. אותו דבר, העץ. הנה העץ. הפרי הראשון. אחר כך יבואו עוד פירות. אבל הפרי הראשון, עם מה הוא מפגיש אותנו? עם כוח היצירה, עם כוח הבריאה, עם כוח החידוש. יש פה מדרגה מיוחדת שמופיעה. כשאתה פוגש את הראשית, אתה פוגש מי שהיה מסוגל, מי שהיה יכול לחולל את הראשית. כן? אנחנו באמת יודעים שהכוח האלוקי הוא כוח מחדש. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. יש להקדוש ברוך הוא כוח לחדש. והדבר הזה, לפגוש את הדבר הזה, זה דבר מאוד מאוד מיוחד. אנחנו דיברנו על הבכור באדם ועל הבכור בבהמה, ודיברנו על הביקורים בפירות, ואפילו בזמן שאישה לשה את הבצק לחלה, היא לוקחת את הבצק הראשון, והיא הופכת אותו לחלה, להפרשת חלה. יש פה פגישה עם, הנה, תחילת עשיית הלחם זה בבצק, ובבצק יש נקודת ראשית. בבצק יש נקודת ראשית. נקודת הראשית שיש בבצק היא נקראת חלה. והדבר הזה מבחינת האדם הוא מאוד מאוד חשוב. לכן חכמים מבקשים מאיתנו להיפגש. כי שם אנחנו יותר מרגישים את העולם האלוקי. בעולם המתחדש, אנחנו יותר מרגישים את העולם האלוקי. הנה, בחודש ניסן, הלכנו לברך את ברכת האילנות. מה בעצם הלכנו לראות? איך הטבע מתחדש? איך פתאום העצים, עצי פרי, העצים, שהיו רדומים, יש אומרים מתים, בכל תקופת החורף, פתאום מתחדשים. מאיפה בא כוח הזה? כוח המחדש, כוח המופיע, דבר ראשיתי. לנו זה נראה פשוט, נכון? אבל זה לא כל כך פשוט. זה לא כל כך פשוט. אנחנו צריכים לדעת שיש פה דחף אלוקי. יש משהו אלוקי שמחייב ודוחף את הדבר להתחדש. כמו שאמרנו קודם, אנחנו אומרים את זה כל יום.
המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כן, הקדוש ברוך הוא אומר לעולם, אני בראתי אותך מראשית, ונקודת הראשית צריכה להמשיך להופיע במשך כל זמן הבריאה. ולכן יש לנו שינויים בעולם, כדי לחזור ולהפגיש אותנו עם מדרגה של ראשית. ולכן יש לנו התרגשות, יש לנו מעשים מיוחדים לעשות לקראת הראשית, עבור הראשית. יש לנו להיפגש עם הראשית בחרדת קודש, מתוך הרגשה שכאן מתגלה לפנינו דבר אלוקי. ולכן, כמו שאמרנו קודם, יש לנו הרבה מצוות שקשורות לראשיתיות של הדברים. וכמובן, מי שגילה לנו את הדבר הזה זה התורה. ולכן גם התורה נקראת בשם ראשית. ראשית חוכמה. היא ראשית חוכמה. היא הראש של כל החוכמות. היא החוכמה הכי הכי שורשית שקיימת בעולם. היא הכי מקורית שבעולם. ולכן כשאתה פוגש תורה, אתה פוגש אלוקות. אתה יכול לפגוש חוכמות אחרות. אין ספק שיש אפשרות להיפגש עם חוכמות אחרות. בחוכמות האחרות אנחנו נגלה דברים גדולים מאוד, אבל אנחנו בחוכמות האחרות אנחנו בעולם סיבתי. מה זה עולם סיבתי? זה עולם שכל דבר יש לו סיבה. לכל דבר יש לו סיבה. לכל סיבה יש כבר סיבה. וזה העולם בדרך כלל המדעי, שהוא העולם שמחבש את הסיבות ואת התוצאות. סיבות ותוצאות, סיבות ותוצאות. כשאנחנו מגיעים לתורה, אנחנו מגיעים לחוכמה שהיא ראשית. הסיבה היא רצון השם. זאת אומרת, הוא נקרא הסיבה הראשונה. אתם מכירים ילדים שתמיד שואלים למה, ואתה עונה להם, והם אומרים למה, אתה עונה להם, ואומרים למה. כלומר, הם מחפשים כל הזמן לדעת את הסיבה. אבל האדם שפוגש את התורה, פוגש את הסיבה הראשונה, שזה הרצון האלוקי, שבא מתוך הטוב והחסד, להופיע ולהשפיע. ואיפה הדבר הזה הכי בולט, הכי ישיר? בראשית. ולכן כל דבר שאנחנו נראה אותו כראשית, נראה בדרך כלל בו קדושה. איפה שיש ראשית, שמה נראה קדושה. כמו שהזכרתי קודם, בבן הראשון, בכור, יש בו קדושה, חייב פדיון הבן. בבכור של הבהמה, כן, קדש לי כל בכור, יש בו קדושה. יש לנו ביקורים. הפירות האלה חייבים להביא אותם לבית המקדש, יש מסכת שנקראת מסכת ביקורים, ולמסור אותם בתערה לכהנים, שיאכלו אותם בתערה, כמו אכילת תרומה, יש בזה קדושה. יש פה, אתה נוגע בדבר אלוקי, בנקודה מאוד אלוקית, אתה נוגע, פה אתה נוגע בדבר אלוקי, פה אתה פוגש את הראשית. כשאנחנו באים אל התורה, אנחנו פוגשים לא עולם ישן, עולם ראשיתי. כי אנחנו פוגשים שם מחשבות מאוד מקוריות, מאוד אלוקיות, לא היסטוריה ישנה, ולא דברים שאתה אומר, בסדר, פעם היו, ועכשיו עבדו, התיישנו,
כבר לא שייכים לעולם שלנו, לא נכון. יש בתורה כל הזמן מדרגה שמתחדשת ומחדשת, ולכן היא תמיד יותר ויותר אקטואלית, כי היא היא מפגישה אותך, כן, כשאתה פוגש את התורה, אתה פוגש מדרגת ראשית. מדרגת ראשית זה מדרגה שהיא מיוחדת במינה, שונה מכל מדרגה אחרת. אומר המהר"ל, הרב אשי חשב שהם עבדו עבודה זרה, כי הם לא ידעו על סוד הראשית. ומנשה המלך אמר, בוודאי שידענו על סוד הראשית. ההוכחה שידענו שההלכה היא לקחת את המקום הראשון שנאפה בלחם. הכי אפוי זה המקום שקיבל בהתחלה את החום הכי גדול, את האש שהפכה את הבצק לדבר שאפשר לאכול אותו. כשאנחנו מברכים המוציא לחם מן הארץ, אנחנו בעצם באים להגיד שהלחם זה מזון שהוא בא מהשם. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. מה זה בא להגיד המוציא לחם מן הארץ? שהקדוש ברוך הוא אחראי לכל מה שמאפשר לנו לאכול לחם. כשאתה לוקח קמח ואתה מערבב אותו עם מים, אתה מקבל בצק. בצק אי אפשר לאכול. מה שמאפשר לאכול את הבצק הזה, זה שאתה אופה אותו, זה שאתה חושף אותו, אתה שם אותו במקום, בתנור, במקום מאוד חם. יש מקום בלחם, תמיד זה ככה, שהוא מקבל ראשון את החום, ראשון את הבישול, ראשון את האפייה. הוא כמו הביקורים של הלחם. המקום הכי אפוי בלחם הוא הביקורים של הלחם. ואז אומר מנשה המלך לרב אשי, אתה יודע על מה צריכים לברך? על הביקורים של הלחם. איפה זה הביקורים של הלחם? הביקורים של הלחם זה המקום הזה, שהוא הכי אפוי, הכי מבושל. יש שמה מדרגה שאתה יכול להרגיש שהשם הוא המוציא לכם מן הארץ. ולכן משם צריך לקחת את פרוסת המוציא. כשרב אשי שמע את הדבר הזה, הוא התפלא מאוד. אתם ידעתם את הסוד הזה, שכל דבר מתחיל מנקודה ראשונה, שהיא הראשית, והיא אחד שבא מן האחד. מן השם שהוא ראשון, ראשון, ראשון לציון, הנה אינם, נכון? אומרים על השם, ראשון, באה הבריאה, באה נקודה שהיא נקראת ראשית. ידעתם את הסוד הזה, אז למה אתם עבדתם עבודה זרה? אם ככה, למה הלכתם לכוחות רבים? כי עבודת אלילים כידוע, איך היא עבודת אלילים? עבודת האלילים היא עבודה של כוחות רבים. לא כוח אחד, אלא כוחות רבים. ענה לו מנשה המלך, אנחנו היינו תחת ההשפעה של היצר הרע, שרצה לבטל מאיתנו את המדרגה הזאת. עם ישראל שיודע את סוד הראשית, עם ישראל שקיבל תורה בהר סיני, הוא נמצא כל הזמן במבחן, הוא כל הזמן
בסכנה לאבד את המדרגה. עם ישראל בעצמו נקרא ראשית. אומר הנביא ירמיה בפרק ב' שעם ישראל נקרא ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל הוא מדרגת הביקורים בין העמים. נכון אמרנו שיש בכור באדם, בכור בבהמה, ביקורים בפירות, נכון? אז יש גם בכור בעמים. זה מה שמשה רבנו הלך להודיע לפרעה. מה הוא הלך להודיע לפרעה? בני בכורי ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי הרבה בנים, יש לי הרבה ילדים, כל העמים, כל בני האדם הם ילדיי, אבל בין כל הילדים יש לי בכור. מי זה הבכור בעמים? זה עם ישראל. עם ישראל הוא מדרגת הבכור בעמים. כמו שיש בכור בכל סדרי העולם, בכל הנבראים יש בכור בעמים. הבכור הזה הוא מלא קדושה, אבל הוא גם צריך הרבה שמירה. צריך מאוד להיזהר שהוא לא יתקלקל ולא יתאמה. אי אפשר להביא ביקורים תמאים לבית המקדש. וכל דבר שהוא יותר קדוש, הוא יותר רגיש, הוא יותר עדין. ובאמת חכמים מבררים איך אדם יכול להביא את הפירות הראשונים לבית המקדש, ומה קורה, והאם הם לא יתקלקלו בדרך, כי לפעמים האדם היה גר מאוד רחוק מירושלים. אז איך הוא עושה כדי שהוא יביא את הפירות וימסור אותם לכהן בבית המקדש, למרות שהוא בא מרחוק? באמת זה לא פשוט. כן, כל אותו דבר, הבכור בבהמה, הוא יכול להיות בעל מום. הוא יכול להיות בעל מום. ואם הוא בעל מום, אז אי אפשר להביא אותו לבית המקדש. עם ישראל כבכור, הוא במצב מאוד רגיש. צריך לשמור עליו הרבה, הוא דורש הרבה שמירה. אומר מנשה המלך לרב השיעי, נכון, אנחנו ידענו את סוד הראשית, וידענו שיש לעולם התחלה אחת, וידענו שמבורא אחד נברא דבר אחד. אבל אנחנו היינו בהשפעה של עמים זרים שלא רצו שנהיה הבכור. עשו את הכל כדי לבטל מאיתנו מדרגת הבכור. וכמו שחכמים דרשו, למה נקרא הר סיני? על שם הסינה. אז הבנים, דווקא טוב שיש בכור, טוב שיש מנהיג לכל הבנים והוא הבכור, זה טוב מאוד, זה מצוין, אבל לא תמיד הבנים מסכימים לדבר הזה, לא תמיד הם מתחברים, הם משלימים עם זה שיש בכור ביניהם. אז אומר המלך מנשה, היינו בין העמים, ובאותה תקופה עם ישראל הוא היה מאוד מאוד מבודד. לא, עם ישראל לא היה בעולם שהייתה עוד אמונה באל אחד. לא, והוא היה צריך להתמודד עם כל הדעות האחרות וכל המחשבות האחרות. ועד היום צריך הרבה מאוד לשמור על הבכור. צריך מאוד מאוד לשמור על קדושת הביקורים. לכן כל פעם שיש דבר שהוא בכור, שהוא ראשית, צריך להקפיד לשמור עליו מתומה. אנחנו היום לא נותנים תרומה לכהן, ולא חלה לכהן. למה? כי יש לנו בעיה של טהרה.
אסור לנו לאכול את זה, אבל אנחנו לא יכולים לסור להם. יש לנו בעיה של טהרה, אנחנו עושים... אז כל דבר שהוא יותר קדוש, שהוא יותר ראשית, הוא יותר זקוק לשמירה. אז אם כן, זכינו היום, מיד אחרי חג השבועות, שהוא חג הביקורים, לדבר על הסוד הזה של הראשית, של התחלה האחת, רב אשי למד את זה מן המלך מנשה, שגילה לו שבאמת היו מאוד מאוד חכמים, ברור, זו הייתה תקופת הנבואה, רק שהיה צריך להתמודד עם קושי מאוד גדול, להיות הבכור בין כל העמים האחרים שהיו מאוד רחוקים מן המחשבה הזאת, בינתיים העולם מאוד מאוד התקדם, ואנחנו בעזרת השם מקווים מאוד שכולם יכירו בתפקיד של הבכור ויתנו לו למלא את תפקידו בצורה נאמנה, אמן, כן יהי רצון ושבוע טוב לכולם.